הנה נזי. תראה, אתה רואה את זה? זה נזי דיאקורי, זה אויב טבעי. מה את מחפשת? אני מחפשת ביצים, זחלים, מחלות. של? של מזיקים שונים בגידול העגבנייה. שמי רבקה רביב, אני חברת קיבוץ חמדיה, אני חקלאית, עובדת בשדה כ-50 שנה, עובדת כפקחית מזיקים ומחלות וגידולי שדה שיש באזור, בקיבוצים, בסביבה, מגדלת את נכדיי מרחוק, אוהבת את עבודתי מאוד, אוהבת מה שלמדתי ונהנית מהחיים. אם אתה רוצה ספר, יש לי. זה המגדיר? זה מגדיר טוב. יש איזה מזיק חביב עלייך? לא. שונאת את כולם במידה שווה? לא שונאת. חיה איתם בשלום. הם גם צריכים לחיות. את אישה, עובדת לבד על גבול ירדן, אין איזשהו פחד? לא. ממש לא. אבל אני רואה שאת נושאת אקדח לכל מקרה. תני לי רגע טיפים, תלמדי אותי רגע איך זה עובד. הופכים פה את הצמח. כרגע ספציפית אני מחפשת אליוטיס, אני מחפשת תותה אבסולוטה. תותה אבסולוטה, הנה, מצאתי משהו. מה זה? הלבן הזה פה? מצאת מרובה למצאת הזה, משהו יבש. אתה רואה את זה? פה הנקודה הלבנה הקטנה? כן, כן. וזה ביצה של? תותה אבסולוטה. השם לא מבטיח. אבל מה, איך את יודעת שזה תותה אבסולוטה? אני מכירה. מניסיון. מה הגודל של הביצה הזאת? קטן. חצי מילימטר? פחות. הוא קטן. פחות מחצי מילימטר, אז את רואה שזה תותה אבסולוטה ולא... אני מכירה את הצורה שלה, תראה, יש לה צבע פניני. קיצור, צריך עיניים יותר טובות משלי. איזה נזק היא יכולה לעשות? היא נכנסת לפרי ומרכיבה אותו. אני מחפשת גם על הפרי וגם על העלים. מה אני אמור לראות על הפרי? על הפרי, סימני חדירה. כל עונות השנה השתבשו לנו, גם למזיקים. הנה, בוא תראה, רצית לראות את הפרפר קודם? בוא תראה, אתה רואה את הלבן הזה פה? זה פרפר, הדבר זה הקטן פרפר, הזה? כן, זה פרפר של קנימת האשטבק. אופה, נואף. הצלחת? כן, שקוף, הן אוכלות את החלק הפנימי של העלה. את הבית שימוש שלהן עושות בצד, זה הבית שימוש. של הצורה שלהם? כן. הן לא מלכלכות את הבית, איפה שהן נמצאות. אז יש בהן משהו אנושי. הרבה מזה. הרבה מאוד, אני חושבת. הנה, אתה רואה שפה היה משהו? זה משהו שנובר את דרכו פנימה. הנה הוא. תותה אבסולוטה. זה זחל. כן. תותה אבסולוטה. הוא קטן, הוא נכנס מילימטר. ואחר כך הוא גדל, ובסוף הוא הופך לוורוד. קטן, קטן, אבל... הוא משחית את הפרי. גילו לי שאת לא קיבוצניקית במקום? לא. שאת באה בכלל מבית? הכי... הכי לא. ידעתי שזה יגיע. כן, אני ביתו של אורי צבי גרינברג. כן. הרוויזיוניסט הגדול. משורר. איש חירות. כן. ומה הוא חשב על המעבר שלך לקיבוץ? לא היו לנו שיחות בעניין. ארץ ישראל זה ארץ ישראל, זה לא... אני למדתי לשון עברית בבר אילן. מה הקשר בין זה לבין פיקוח מזיקים? אחד, למדתי את מה שאני אוהבת. ואני עובדת במה שאני אוהבת. אז כשאני משלבת בין שניהם, הרבה פעמים אני עושה לאנשים עבודות תוך כדי עבודה בשדה, מנקדת, קצת הגיעה. לא הרבה אנשים יכולים לומר שהם אוהבים את מה שהם עושים. יש הרבה שלמדו ולא עוסקים בזה. אני עוסקת בזה כל השנים. אז מה מסב לך פה הכי הרבה אושר? המרחבים.
אין לזה תחליף. לנשום את האוויר בחוץ, להכיר ציפורים, להכיר המון דברים בחוץ. לאחרונה זכית בפרס מאוד יוקרתי על העבודה הזאת. פרס סן המבורג. סן המבורג היה יהודי, הוא בא לארץ לביקור, הוא הסתובב באזור, לקח את האדמה, ריח, אמר זה כותנה. וזהו, והתחילו לגדל כותנה בארץ. כמה שנים את כבר עושה את זה? כ-50. שמה בעצם זה אומר, לבוא ולהסתובב כל היום לבד בשדות? כן. לצאת בבוקר השכם, בדרך כלל שהשם מבורכת, אחר כך חם אצלנו בעמק. יוצאים החוצה לפי תוכנית מוגדרת, נוסעים. וזה עבודה סוליסטית לחלוטין. לחלוטין. פעם היינו עובדים צוות גדול, עושים עבודה חבל על הזמן. היום עושים אותה באחד חלקי מהזמן. תלוי בניסיון, העין קולט את הכל. יש גם מזיקים חדשים. ובימים כאלה שהתדמית של החקלאות והחקלאים קצת בירידה, אז זה לא קצת מאיים? לא, התדמית כל השנים לא פיתחו את החקלאות כמו שצריך, לא נותנים לה גיבוי כמו שצריך. אף פעם, אני חושבת. אולי לפני הרבה שנים היום, אין גיבוי לחקלאים. אין לנו לובי כמו שצריך. יש דור המשך? יש צעירים שנכנסים היום לתחום הזה? לא. למה לא? נראה לי מאוד כיף כל היום לטייל בחיק הטבע. לא רוצים לעבוד בחוץ. אפילו אם יצטקרו במשכורת נמוכה, הם לא רוצים לעבוד בחוץ. לא אוהבים את זה. מה יהיה אחרייך? המבול. מה את חושבת על זה? מעציב אותך? מאוד. אני חושבת שהחקלאות מחזיקה לנו את האדמות. מי שמחזיק באדמות הוא בעל הבית.